האם צריך לקרוע על גדול הדור? כשאנחנו פותחים את השולחן ערוך בהלכות קריאה על המת, אנחנו לא נמצא פסיקה ברורה בדין קריאה על גדול הדור. ומובא בהלכה שלא רק על אבי ואימו או שבעת הקרובים צריך לקרוע, אלא גם על רבו המובהק. מי זה רבו המובהק? זה הרב שהוא רוב תורתו וחוכמתו מגיע ממנו. ולגבי רבו המובהק יש לכל הדעות הסכמה שצריך לקרוע. והשולחן ערוך עוד כותב חידוש ביורד דעה סימן ש״מ סעיף ז״, שאם הוא לא רבו המובהק אבל הוא תלמיד חכם שיודע הלכה, שבכל מקום ששואלים אותו הוא יודע לענות, יש לקרוע עליו. למרות מה שכתב השולחן ערוך, ערימה חולק עליו, והוא כותב שיש אומרים שאין קוראים על חכם, אלא אם כן הוא רבו, או שיודעים משמעותיו שחידש, דהיינו רבו, וכן נהגו להקל במדינות האלה. ולמרות שבאופן פשוט דברי ערימה הם חולקים על דברי השולחן ערוך, וגם הפוסקים שנוהגים ללכת תמיד בעקביות אחרי דברי השולחן ערוך, דווקא בעניין הזה הם כתבו שהמנהג להקל כדברי הרמה. ככה לדוגמה פסק הרב עובדיה יוסף זצ"ל בספר שלו, ודיע. הוא כתב, וסמכו על מה שכתב הרמ"א בהגאות שנהגו, שהם קוראים על חכם, אלא אם כן הוא רבו, או שיודעים הלכה משמעותיו, ואז הוא נחשב כרבו, ברגע שיודעים הלכה אה, אה, ממה שהוא פסק, אז הוא נקרא כרבו, ואז צריך לקרוא עליו. והוא הביא בעיירה בשם ספר שולחן גבוה, למה, מה הטעם שלא קוראים על כל תלמיד חכם? הוא כתב ככה, מפני שאין לך עיר ומדינה בישראל שאין בה כמה וכמה תלמידי חכמים ואם באנו לקרוא עליהם לא נשאר לנו בגד ביום קרה, לא יישאר לנו בגדים אם נקרא על כל תלמידי החכמים לא יישאר לנו בגדים ללבוש. והשולחן ערוך במקום אחר בהלכות כבוד רבו וכבוד תלמידי חכמים הוא דווקא שם הביא התייחסות מיוחדת לגדולי הדור הוא כתב, אם הוא מופלג בחוכמה אפילו אינו רבו דינו כרבו מובהק והוסיף הרי את דברי תרומת הדשן והוא כתב מי שהוא ג ומפורסם בדורו בכך נקרא מופלג בחוכמה. הדין הזה הוא נאמר ביחס לקימה כמלוא עיניו ולא רק בדל את אמות שלו. שאם הוא, הוא רואה תלמיד חכם שהוא צריך לקום כמלוא קמותו רק אם הוא עובר בדל בדלת אמותיו. אבל אם הוא תלמיד שהוא מופלג בחוכמה שהוא גדול הדור הוא צריך לעמוד גם כמלוא עיניו גם אם הוא רואה אותו רחוק כמה קילומטרים ממנו. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים שמכאן למדו הפוסקים הגדרה ביחס למופלג בחוכמה וגדול הדור שביחס לכל הציבור הוא נחשב כרבו שצריך לקרוע עליו. ו... והלכה למעשה, הלכה למעשה, ראוי ונכון לקרוע על אחד מגדולי הדור. אמנם, בלי ברכה, את הקריאה עושים סמוך למועד הלוויה. כשמי שמגיע ללוויה עצמה, הוא מגיע עם חולצה קרועה כדי להראות ולהוכיח את האבל שלנו על פטירתו של אחד מגדולי הדור. וכידוע שאומרת הגמרא, שצדיק נפטר מן העולם זה ממש כמו חורבן בית המקדש, או כלשון הגמרא, כשריפת בית אלוקינו. ומנהג הספרדים, לקרוע רק את החולצה שלובש ולא את המלבושים שמעל. זאת אומרת, שאם הוא לובש חליפה, לא קוראים את החליפה, קוראים רק את החולצה שנמצאת מתחת. ולש... ומנהג האשכנזים, שאם לובשים חליפה, נוהגים לקרוע גם את החליפה שמעל וגם את החולצה שמתחת. ולגבי <coughs> נשים, המנהג הוא שהן לא מבצעות קריאה, וכולנו מבינים ומסכימים. שמרן, שר התורה, רב חיים קנייבסקי, ששמעו מסתובב מסוף העולם ועד סופו, הוא נחשב לאחד מגדולי הדור, ולכן ראוי וטוב ונכון לבצע עליו קריאה. נוהגים קצת מדיני אבלות. עד ההלוויה ולאחר מכן הרב עובדיה בחזון עובדיה חלק א' עמוד ק"כ הוא כותב שעל תלמיד חכם מופלג שבדורו נוהגים כל דיני אבלות ובוודאי הרב קניבסקי הוא תלמיד חכם מופלג שבדורו ולכן צריכים לנהוג אפילו במקצת מדיני אבלות ולכן איזה דברים אנחנו צריכים לעשות אז דיברנו לגבי קריאה עד ההלוויה אסורים באכילת בשר ושתיית יין לעניין שמיעת מוזיקה נשתדל לא לשמוע מוזיקה עד מחר בלילה בצאת הכוכבים וראוי גם שכל אדם יעשה את הדבר שנקרא חליצת המנעל. אחד מהדברים, שזה חלק מדיני אבלות, שהאבל הוא לא, לוח... הוא, לא... הוא לא לובש מנעלי עור, הוא חולץ אותם. לכן כדאי אפילו כמה שניות להוריד את הנעליים שמעל הרגליים שלנו וללבוש אותם מחדש, וזה חלק מדיני האבלות. ודבר נוסף, ראוי ונכון לבטל מלאכה בשעת ההלוויה. גם אם לא כל היום, לפחות בשעת ההלוויה להיבטל ממלאכה. והדברים האלה הם נכונים גם כן לגבי נש... גם לנשים ראוי שיתבטלו ממלאכה לפחות בשעת הלוויה. זה חלק מהדברים, מה שנשים לא נהגו לעשות זה את העניין של הקריאה. לגבי הדברים האחרים, הן יכולות להקל בדיני אבלות וכן לעשות אותם כי זה גדול הדור.